הם קיבלו את פניו בהדר ופאר, וסביבו התקבצו יועצי החצר. הוא נשאל, אתה רופא? ונענה, לעת מצו. כלומר, רק קחתי שיקוי, שיש לו סיכוי. שמע המלך ואמר, עשה שביתי תחלים עד מחר. צדקת, חבר חייל ותיק. מה שיבוא, ברוך הבא. או שהאיש יושלח לכלבים, או שיהיה בחיר ליבה. החייל יושב אל שולחן קטן, ועליו חפיסת קלפים, ולפניו קנקן וכוס. מה תאמרו קלפים על מהלך העניינים? אתה מבזבז את זמנך בעיסוק בדיוני. לפניך עומד החתן המיועד. אני. הנה, זאת התרופה למחלת הנסיכה. מזהה. לא סם או שיקוי, לא דיכוי או עיסוי, יפיגו את יגונה. רק המנגינה, המנגינה. דובר הוא אמת, אני אידיוט מדופלם, בידיו התרופה ואני אבוד לעולם. עליי להתנפל, לחטוף את הכינור מידיו. אך הוא אינו בן אנוש, וכוחו אין סופי. רק כל עוד בכיסי שארית הכספים שצברתי הודות לספרו. עליי להיפטר מהכל במשחק של קלפים. הוא בטח יסכים. בא לך לשחק? בקלפים, איתך. פוחד או שמה התחרשת? אשמח לעשות כאשר דרשת. השטן הרמומי, הוא לבטח עוקה, אך ככל שארבה להפסיד, כך אזכה. הנה כל כספי. בחור נועז. על כמה נשחק? 2 שקל סיבוב, זה יקר? לא אתגר. 100 שקל מכת הפתיחה, אחר כך בלי תקרה. יפה. כך משחקנו יתקצר, ותוך שעה יבוא יומך, ערום ויחף תצא כפי שיצאת מבטן עמך. הם שיחקו ושיחקו. הקצב עולה. החייל שם 1,000 ועוד 1,000 ו-2,000, במהירות מסחררת הוא מפסיד ומפסיד, ואז חוזר ומאמר כפליים. השטן מבקש שהקצב יועט, ושאת המשחק ימתנו מעט. החייל אז משליך את כל כספו לשולחן. השטן מתחנן לפניו פסק זמן, עוד מעט יישאר חיילנו תפרן, עוד טלטן, עוד מלכה, עוד נסיך ועוד אס, עוד מכה גורלית ויובס. כספי הזל, כספי הפס, כיסאי ריקים, חלולים כבול עץ. אני הולך להתפלץ. קח תלגון, זה מאושש. זה לא רע, ממה אתה חושש? הנה כבר חוזר הסומק ללחייך, לחייך. זוז ממני איש שפל, שימו לב, השטן נופל. הוא שטוי בראשו ערפל. לפני שמהכלי שלי אפיק קולות, אעשה אותו שיקור קלות. את הבקבוק כולו לגרונו ארוכן, ועכשיו נגן, נגן, נגן!